אני רציתי לדבר על זה, טוב, אנחנו בעזרת השם נדבר, כמו שהציבור פה רוצה, אני רציתי לדבר על תפילת העומר, אבל הציבור רוצה שנדבר קצת חיזוק של עניין של שביעי של פסח. יש זוהר בחלק ב', בדף נ"ב, עמוד ב', שהזוהר אומר שבשעה שהקדוש ברוך הוא קרא את ים סוף, בקע את ים סוף, אז אומר שם הזוהר, בשעתה התגלה עתיקה קדישה. דנו באותו שעה נתגלה עתיקה קדישה. מה זה עתיקה קדישה? זה התגלות מצח הרצון. מה זה התגלות מצח הרצון? התגלות מצח הרצון שמכניע את כל הדינים. כן? ושתקה אחרבה וכולי על מנילאין. איך כתוב? שנהיה עת רצון בכל העולמות העליונים. השתקח לאהבה בכולו על מנילאין, ככה הלשון אולי של הזוהר. יש ספר שנקרא התל עצבי על הזוהר, שם בחלק ב' אף נ"ב הוא כותב שביום הזה, ביום שביעי של פסח, מתעורר סוד עתיק הקדישה. אנחנו היום רוצים להסביר מה זה עתיק הקדישה, מה זה הרצון הזה. ומה זה קשור לקריאת ים סוף, ומה זה קשור לקריאת הים של כל אחד ואחד מאיתנו, מה זה אומר לנו בעבודת השם שלנו, שאנחנו יודעים שהקריאת ים סוף הזו חוזרת כל שנה בשנה. כמו שאומרים המפרשים על הלשון של הפסוק, ביבקעו המים. שואל המדרש, למה לא כתוב ביבקע הים? מה זה ביבקעו המים? אלא אומר המדרש, מלמד שכל המים שהיו בכל המעיינות, שכל המים שהיו בכל הבורות, בכל מקום נבקעו. בכלל, שואלים המפרשים, הרי זה תמוה מאוד. למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות ככה? שבכל המעיינות, בכל הבורות, בכל העולם כולו, ייבקע הים. למה? הרי יש דרשות הר"ן ודרשות חטא, שהקדוש ברוך הוא לא עושה נס סתם. בכלל זה נס סתם. יש בזה הרבה תירוצים, אבל התירוץ שאני עכשיו רוצה להגיד פה, אומרים בחסידות שהרי המים הם מלמזים על צרות ואיסורים, כמו שדוד המלך אומר בתהילים ס"ט, הושיעני אלוהים כי באו מים עד נפש. ומתי שנבקע הים בשביעי של פסח, הקדוש ברוך הוא הכניס בתוך הטבע, בתוך טבע הבריאה, שביום הזה שמתגלה הרצון העליון, עתיק הקדישה, שמתגלה עתיק הקדישה, שנוכל לצאת מכל הצרות והאיסורים, מה שיש לנו בכל דור ודור. ולכן הקדוש ברוך הוא הבקיע כל מימות שבעולם. מה זה כל מימות שבעולם? המים זה מרמז על איסורים, על צרות, הבקיע כל מימות שבעולם. ובזה הם מסבירים גם, שהרי חז"ל, התורה קוראה לקריאת ים סוף, בקיעת ים סוף. ואילו חז"ל, כמו שכתוב, בקוע מים. ואילו חז"ל, כמו שכתוב בגמרא בברכות נ"ח, פסחים קי"ח, סוטה ב', חז"ל קוראים לבקיעת הים, לא קוראים לזה בקיעת הים, קוראים לזה קריאת ים סוף. למה, מהו ההבדל הזה? למה חז"ל בעצם לא לוקחים את הלשון של התורה? ויבקעו המים. למה חז"ל משתמשים עם לשון חדשה? אז מסבירים, לשון בקיעה שייך על דבר שלם. כמו שכתוב בקהלת, בוקע עצים. מה זה בוקע? בוקע. העץ היה, או העץ, או בוקע אבנים, העץ היה בהתחלה גוש. ואדם בא ובקע אותו לשתיים. קריאה שייך בבגד שמההתחלה הוא עשו אותו, קיפצו הרבה הרבה חוטים, תפרו אותו, הרגו אותו, כן? ובקריאה אנחנו מחזירים אותו למצב הקודם, למצב הראשוני שלו. לכן בהתחלה, ביבקעו המים, קריאת ים סוף בהתחלה נקראת ביבקעו המים. בקיעה. אבל כאשר
הקדוש ברוך הוא החזיר את הים לאיתנו, זה לא חזר להיות גוש אחד, אלא זה נשאר מלא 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 טיפות ביחד, מלא מלא טיפות ביחד שהם מתאחדים ביחד. לכן מאותו שעה יכולים הצדיקים לדורותיהם, יכול כל אחד מישראל לקרוע, לחלק את הנהרות ואת הימים לחלקים חלקים. לכן הקדוש ברוך הוא מלכתחילה שכתוב בהבקיעו המים, שהקדוש ברוך הוא בקע כל ממות שבעולם. למה? כדי שכל הממות שבעולם יהיה להם גדל אחר, יהיה להם עניין אחר. זה, שזה לא יהיה בקיעה, שזה יהיה קריאה. קריאה לקרוע ולהחזיר את זה למצב הקדום, שזה, שהקדוש ברוך הוא קרא את הים. לכן מובן מה שכתוב בגמרא במסכת חולין דף זין, שרבי פנחס בן יאיר מספר את הגמרא שהלך לפדות שבויים, והוא היה צריך לעבור איזה נהר, גנאי. אמר לו לנהר, תחלוק לי את ממך, ואני רוצה לעבור פה בנהר, אני הולך לעשות מצווה. מה אמר לו הנהר? אתה הולך לעשות את רצון קונך, ואני הולך לעשות את רצון קוני. אתה, רבי פנחס בן יאיר, הולך לעשות את רצון קונך, ספק אתה מצליח, ספק אתה לא מצליח. אולי לא יהיה לך אפשרות לפדות את השבויים, אולי לא יהיה לך מספיק כסף לפדות את השבויים. אני עושה את רצון בורי שהקדוש ברוך הוא אמר לי, שהנהר פה, כן, המים שלו יהיו פה, ויהיו קבועים פה. אמר לו רבי פנחס בן יאיר, אם אתה לא חולק, גוזרני עליך שלא יעבור בך מים לעולם. כן? אז מקשים, המפרשים, רבי למלך מליג'נסק, ועוד מקשים, הרוחיים גם מקשה את זה. אז אם כן, מה החידוש בקריאת ים סוף של משה רבנו? הרי כתוב שם בגמרא שהוא קרא שם את הנהר, שלושה פעמים כתוב שם בגמרא במסכת חולין דף זין. כן? מה החידוש? הרי הוא קרא את גנאי הנהר כמה וכמה פעמים, מה החידוש? אלה מסבירים שרבי פנחס בן יאיר, הוא לא יכול לעשות את זה רק אחרי שזה נעשה הנס בעולם. בפעם הראשונה שמשה רבנו בקע את הים, הוא פתח את השער שיוכלו לעשות את זה אחרי זה. ומה זה הים הזה? ומה זה עתיק הקדישה? אמרנו בשם בעלי החסידות שהמים בעצם זה מרמז על צרות, כי באו מים עד נפש. רבנו ארי אומר שהמים זה מרמז על התענוגות. ובעצם מה עם התענוגות? התענוגות זה רצונות. אין משהו בעצם התענוג. בן אדם לא נהנה משום דבר בעולם. בן אדם נהנה מהחיסרון של הדבר. אני אתן דוגמה. בן אדם, אם הציבור פה לא יתקלח שבועיים ימים, אנחנו לא מתקלחים. כמה נהנה מהמקלחת? איזה מקלחת, איזה יופי, איזה משתבח שמו. איזה מקלחת. אבל כל יום אתה מתקלח. אם לא נשען יומיים, לא נשען על המיטה, נשען ברצפה. כמה נתלהב מהמיטה שלנו? איזה מיטה, איזה נוחות. דיינו, בן אדם בעצם לא נהנה משום דבר בעולם. ממה הוא נהנה? מהחיסרון. הוא נהנה מהחיסרון של הדבר. מהחיסרון ולמלות את החיסרון. לכן אם בן אדם רוצה באמת ליהנות מהחיים, כן? אם הוא יחסיר מעצמו דברים והוא ימלא אותם אחרי זה, הוא ייהנה באמת מהחיים. בעצם זה המים. המים מגדילים את הצימאון. מה זה צימאון? זה השתוקקות. צימאון זה השתוקקות. לרצות. זה השיא ההשתוקקות. צימאון. בשום דבר לא אומרים צימאון. צימאון למה? צימאון למיץ. צימאון ליין. היין והמיץ, יש להם גם תפקיד אחר. כן? במיץ יש את הסוכרים של המיץ. ביין, יין ישמח לבב אנוש. אבל להרוות את צימאוני במים, כן? זה נאמר במים. למה זה נאמר במים? כי המים בעצם יש להם את המטרה
של הצמאון ברביעה. צמאון, כן? ושהמים מרווים את הנפש. המים בעצם זה משל לכל התאוות, כך אומר רבנו הארי. התאוות נמשלו למים, לרצונות. המים זה פורצים לכל מקום, המים זה, כן, זה דבר עצום המים. העולם לא קיים בלי מים. המים זה רצונות. העולם לא יכול להתקיים בלי רצונות. אם לא היה רצונות לאנשים, לא היה רצונות לאנשים להצליח, לא היה רצונות לאנשים לחיות, העולם לא היה מתקיים. והעולם מתקיים מהרצון של ההייטקיסט הכי גדול בעולם, שהמציא לנו את הווייז, שיש לו רצון שכולם ישתמשו עם האפליקציה שלו, וכולם ייסעו ממקום למקום, ולנו הקטנים שיש לנו רצון להגיע ליעד, להגיע למקום שאנחנו צריכים להגיע, זה גם רצון. ועד הרצון של העובד זבל, שהוא יש לו רצון להתפרנס, ועד הרצון של אנשים הכי קטנים בעולם. אבל כל זה רצונות. המים זה הרצונות. אי אפשר לעולם להתקיים בלי מים. ומה זה נוגע לענייננו? מה זה נוגע לעבודה שלנו? כי באו מים עד נפש. באו מים עד נפש, זה אומר שכל הצרות שלנו, כל הצרות שלנו, מה זה צרה? בגמרא במסכת יבמות כתוב, שאם בן אדם לוקח שתי נשים, אז האחת תצרה לשנייה. צרה זה גם מלשון צר. מה זה צר? צר הכוונה, צר לי. הוא מפריע לי. אני יש לי רצון, אני רוצה לממש רצון. דוגמה, בן אדם רוצה אוטו יפה, רוצה בית גדול, רוצה כסף, יש לו רצון, אבל יש כל מיני דברים שמצרים לו על הרצון. מצרים לו על הרצון, לא נותנים לו לממש את הרצון שלו, לא נותנים לו לממש את התאווה שלו, את הרצון שלו. לכן זה נקרא צרה. צרה זה לא רק צרה, הכוונה צרה, הכוונה שהיא מפריעה לי, אלא הכוונה שהיא מצרה לי את המקום שלי. היא לוקחת לי מהמקום שלי. זה גם צרה רוחנית, כן? צרה רוחנית, יש בן אדם רצון לעשות משהו, וזה צרה רוחנית. כי באו מים עד נפש, המים גם נקראים צרות ויסורים. למה? כי זה אותו דבר. בן אדם שיש לו הרבה הרבה רצונות, והוא שוכח מה הרצון האמיתי, ועוד מעט מדבר מה זה הרצון האמיתי, אז כל הזמן שהרצונות שלו לא מתממשים, הוא נמצא בתוך איסורים, הוא נמצא בתוך צרות, הוא נמצא בתוך איסור, הוא נמצא בתוך מאסר. החג הזה שאנחנו נמצאים בו זה חג החירות. מה זה חג החירות? לחם עוני. מה זה לחם עוני? זה חג החירות? כן. המצה זה לחם עוני. מה זה לחם עוני? שבן אדם הוא עני, ואין לו שום רצון לשום גשמיות, הוא הבן חורים הכי גדול. הוא הבעלים הכי גדול של עצמו. הוא הבן חורים הכי גדול. למה? כי בן אדם שכל הזמן רודף אחרי הרצונות שלו, אחרי התאוות שלו, אז הוא כל הזמן בצער. אין לו. הוא כל הזמן רוצה ואין לו. הוא מסכן. אין לו. אבל בן אדם שמתעלה מעל עצמו, והוא אומר, אני מספיק לי מצא. מספיק לי לחם עוני. הוא הכי עשיר בעולם. הוא הבן חורים הכי גדול בעולם. הוא הבן חולים הכי גדול בעולם. כי הרי בלי זה לא היה מובן. איך אנחנו יושבים בני חולים ואוכלים לחם עוני? זה לא מובן. התירוץ הוא כן, זה הכי מובן בעולם. שבן אדם אוכל לחם עוני, לחם עוני, והוא הבן חולים הכי גדול. למה? כי העני אין לו מה לרצות. הוא לא צריך יותר מזה. אין לו. אני עבדך בן עמתך. הוא לא צריך יותר מזה. זה מה שמתגלה ביום שביעי של פסח. אומר הזוהר הקדוש בחלק ב' בדף נון ב', שביום הזה מתגלה העתיק הקדישה. מה זה העתיק הקדישה? זה הרצון האמיתי. מהו הרצון האמיתי? מהו הרצון בעצם, שאם אנחנו ניקח את הרצון הזה בעצם, אנחנו נגיע ויהיה לנו חיים טובים, חיים מאושרים, ולא נצטרך, ונהיה בני חורים אמיתיים. חג החירות, החירות הזאת תישאר לנו לכל השנה כולה. זה יהיה חרות בליבנו, החירות הזו.
מה החירות הזאת? אז אני עכשיו אסביר מהו הרצון. רבנו ארי כותב בעץ חיים, בהקדמה, או בשאר הכללים גם, גם הרמח"ל בספרו דרך השם, הוא מעריך בזה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם להיטיב לנבראיו. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם הזה, את כל ההוויה של העולם הזה, זה בשביל להיטיב לנבראיו, לכל אחד ואחד שנמצא פה, כן? להיטיב לנבראיו, זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, להיטיב לנבראיו, שיהיה לנו טוב. עכשיו הקדוש ברוך הוא כולו נתינה, הוא לא מקבל מאף אחד כלום. הקדוש ברוך הוא כולו נתינה, והקדוש ברוך הוא אומר לנו, לעמו, לעם ישראל, תהיו כמוני. כמו שכתוב בגמרא בכתובות, גם בגמרא בברכות. בלדוב כבו, בכי אפשר להתדבק בקדוש ברוך הוא, הרי הוא אש אוכלה. אלא מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון. מה זה אומר כל זה? מה הוא חנון? זה אומר שבשביל להיות כמו הקדוש ברוך הוא, בשביל להתדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, צריך להיות כמו. מה זה להיות כמו? שיהיה לנו רצון רק לתת. לא רצון לקבל לעצמנו. ברגע שאנחנו רוצים לקבל לעצמנו, אנחנו עוד פעם חוזרים להיות עוד פעם לא משוחררים. אנחנו עוד פעם חוזרים להיות עבדים. אנחנו עוד פעם חוזרים להיות עבדים קטנים, שכל קטן. אבל כשאנחנו מתדבקים לקדוש ברוך הוא, שהוא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא כולו נתינה, שהוא לא מקבל מאף אחד, אם יש לנו את הרצון הזה, להתדבק ברצון הזה, להיות כולנו נתינה אחת גדולה, בלי רצון לקבל לעצמנו, אנחנו נהיים המלכים, כביכול כמו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לדוב כבו. הוא מסביר בזה בעל הסולם, בהקדמתו לספר הזוהר, שזה בדיוק קדושה וטומאה. קדושה זה נתינה. תצאו מהכללים שמה שלמדתם שהייתם בגן, שקדושה זה הכוונה אחד שנמצא בצד, ויוצא לו נמלים מהאוזניים, והוא כולו נראה מעופש ולא אוכל כלום. לא, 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 תצא מזה. קדוש זה אומר נתינה. הקדוש ברוך הוא. מה זה הקדוש? שהוא כולו, משם מגיע השפע הגדול, משם מהקדוש. הקדוש ברוך הוא, מה זה ברוך? זה כמו מבריך, מבריך אילן. הרכבה של אילן. מה זה הרכבה של אילן? התחברות. הקדוש ברוך הוא, הוא ברוך. הוא מרכיב את כל הקדושה שלו, את כל ההשפעה שלו, הוא מבריך את זה פה אצלנו, כמו להבריך אילן, מה שכתוב במשנה. כן? אחד שמברך את החבר שלו, מה זה מברך? הוא מתחבר לחבר שלו, הוא מבריך. זה נקרא להרחיב, אז ביום הזה, שהקדוש ברוך הוא קרא את הים, מתגלה עתיק הקדישה. מה זה עתיק הקדישה? הרצון האמיתי. זה עתיק הקדישה. זה עתיק הקדישה, הרצון האמיתי. מה זה הרצון האמיתי? הרצון להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. ועל ידי הרצון הזה, שבוקעים את המים. מה זה המים? כמו שאמרנו, זה הרצונות. הרצונות זה התאוות. על ידי שבוקעים את המים, בוקעים את הרצונות, בוקעים את התאוות, ממילא יוצאים מהאיסורים, כי באו מים עד נפש. ממילא יוצאים מהאיסורים של באו מים עד נפש. והקדוש ברוך הוא ביום הזה נתן לנו את הכוח לקרוע את הים הזה, שכל אחד ואחד יקרא את הים הזה. זה הכוח הגדול שיש לנו. ולכן, ביום הזה, ביום נתגלה הרצון העליון, זה הרצון. אבל בשביל להגיע לרצון הזה, צריך אמונה. צריך אמונה. אמונה, לכן מה שכתוב, בימינו בהשם ובמשה עבדו. צריך קודם כל אמונה בהשם. ואומרים הצדיקים, שביום הזה, בן אדם יכול לפעול אצל הקדוש ברוך הוא, בכל הדברים, בכל העניינים שקשורים לתאוות. כל הדברים שקשור לתאוות, ובפרט מה שכתוב בגמרא במסכת פסחים, בדף קי"ח, אומרת הגמרא, שלושה דברים קשים לאדם כקריעת ים סוף. באלו הם פרנסתו של אדם, זיווגו של אדם, בנקביו של אדם. שואל הרשב"ם, שם בפסחים,
זה גם מובא בגמרא בסוטה. גם בגמרא במסכת ברכות מומחד, גמרא בסוטה דף ב' למטה, שואל הרשב"ם בפסחים ק"ח, ק"י"ח, בדיבור המתחיל כקריאת, למה חז"ל אומרים לנו ששלושה דברים, חז"ל רוצים לייאש אותנו? שלושה דברים קשים, כקריאת ים סוף, פנסתו של אדם, בגמרא בסוטה כתוב מזונותיו של אדם, זיווגו, וגם מה? נקביו של אדם. אלא אומר הרשב"ם, בנפקמינה לאפו שברחמה. דענו שצריך הרבה הרבה להרבות בתפילה בתחנונים, בשביל לבשה בדברים הללו. צריך הרבה להרבות. במה צריך? ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. להאמין בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא עושה הכל. שהקדוש ברוך הוא נותן הכל. כן? זה רק הוא, כמו שקראנו בהגדה. כנגד ארבעה בנים דברי התורה. אחד חכם ואחד רשע. דיינו, אם אתה תולה את האחד, מי זה האחד? זה הקדוש ברוך הוא שהוא אחד. הוא אחד ושמו אחד. אז החכם מה אומר? אחד. מה זה אחד? הקדוש ברוך הוא אחד בלבד. מה הרשע אומר? ואחד. מה זה ואחד? הוו. ואחד. מה זה ואחד? תשמע, זה לא רק הקדוש ברוך הוא, זה גם מוישי, וזה גם יצחק, וזה גם יעקב הציק לי, וזה גם פלוני אלמוני הציק לי, זה לא רק הוא, הקדוש ברוך הוא, ואחד, ואחד, זה רשע. ולמה חכם? למה לא צדיק? כי זה לא צדקות. להאמין שהקדוש ברוך הוא עושה הכל, זה לא צדקות, זה פשוט חכם. בן אדם חכם, ככה חי. בן אדם שהוא רוצה שיהיה לו חיים טובים, בן אדם נבון וחכם שרוצה שיהיה לו חיים טובים, הוא חי ככה, שהכל זה הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לחיות ככה. שהכל זה הוא. לכן בליל הסדר אומר רבנו יוסף חיים, לא מזכירים את משה רבנו בהגדה. לא מזכירים את משה רבנו בהגדה, למה? משה רבנו, כתוב בגמרא, במסכת תענית תפתת, שהקדוש ברוך הוא הכחיד שלושה רועים ביום אחד. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הבאר בזכות מרים הנביאה, את המן בזכות משה רבנו, ואת ענני הכבוד בזכות אהרון, ואחרי זה הקדוש ברוך הוא נתן את שלושתם בזכות משה. בזכות משה רבנו הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הסלב, בזכות משה רבנו הקדוש ברוך הוא הקים את המשכן, כמה משה רבנו מחן עינה מספרך אשר כתבת, כמה משה רבנו 40 יום, 40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. מה, לא ראוי להזכיר את משה רבנו בהגדה, להגיד איזה משהו על משה רבנו? משה רבנו מוזכר פעם אחת בהגדה, ויושע אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. פעם אחת הוא מוזכר בהגדה. לא ראו להזכיר, אלא אומר רבנו יוסף חיים, שמשה רבנו לא רצה להיות מוזכר בהגדה. כי למה? כי בלילה הזה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני אחד. אחד ושמו אחד. אני ולא שרף. אני ולא שליח. אני אחד, אחד. לכן שרים בסוף, אחד מי יודע אחד. יודע שהקדוש ברוך הוא אחד. כמו שמספרים על רבי יצחק מברדיצ'וב, שהוא הלך ללמוד תורה אצל המגיד ממזריץ'. הלך, נסע כמה חודשים ללמוד תורה אצל המגיד ממזריץ'. ואז הוא חזר לבית. ואז חמיב אומר לו, מה למדת כבר כמה חודשים אצל המגיד ממזריץ'? מה למדת? מה כמה? אולי תגיד לנו איזה חידוש שלמדת שם. אמר לו, למדתי שיש בורא עולם. שהקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד. זה מה שלמדת? אמר לו, כן. אמר לבת שלו, תקראי לעוזרת. יש עוזרת שם. תקראי לעוזרת. שאל את העוזרת, חמיב של רב לוי יצחק מברדיצ'וב, תגידי, את יודעת שהקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד? היא אומרת לו, בוודאי, בוודאי שאני יודעת, ודאי. ברור, אני... מסתכל החמיב על רב לוי יצחק מברדיצ'וב, מסתכל עליו. הנה, אתה רואה, גם היא עוזרת פה, כל היום פה מנקה כלים ומקרצפת את הבית. גם היא יודעת, מה, זה מה שהלכת ללמוד אצל המגיד ממזריץ'? אמר לו, לא, אמר לו, לא. לא הבנת אותי, אמר לו רב לוי יצחק מברדיצ'וב, לא הבנת אותי. אני יודע, אני חי את זה, למדתי שם לחיות שהקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד.
לדעת את זה, וידעת היום בשבותה אלה בבך, כי האדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו, אני יודע את זה. אני חי את זה. היא עכשיו, היא אומרת שהיא יודעת, יודעת שככה. היא ככה היא אומרת, אבל לחיות את זה. כאן רבנו הרי אומר, שבין המוח ללב יש קליפה שנקראת העורף, שזה אותיות פרעו. שהיא מבדילה בין המוח ללב. מה היא מבדילה בין המוח ללב, הקליפה הזאת? היא אומרת לבן אדם, מה שאתה יודע במוח, שלא ייכנס לך ללב. מה שבידעת היום, שזה לא ייכנס לבשבות הלבביך. פעם שאלו את רב חיים מצאנז, שהוא בא להוציא איזה משהו מהממשלה, משהו הגירה של הממשלה, שאלו את רב חיים מצאנז, במה כבודו עובד, מה כבודו עוסק? אז הוא אמר, אני בונה גשר. אתה בונה גשר? כן, באיזה כביש כבודו בונה גשר? הוא אומר, אני בונה גשר בין המוח ללב, שמה שאני יודע במוח ייכנס ללב. יש איזה קליפה שנקראת פרעו, שהיא נמצאת בעורף, פה. היא בעורף, היא נמצאת בעורף, והיא לא נותנת לנו להכניס. וידעת היום בשבועות האלה בבך, כי ההוויה הוא האלוקים, וזה מה שאנחנו עכשיו נמצאים בימי הפסח, בימי הפסח, לדעת שהקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד, ואחרי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד, אנחנו נכנסים לשביעי של פסח, וקורעים את כל התאוות שלנו, קורעים את כל המים האלה, ואז ממילא אנחנו יוצאים מכל האיסורים, כי באו מים עד נפש, אנחנו יוצאים מכל האיסורים, ואחרי שאנחנו יוצאים מכל האיסורים, אחרי זה הקדוש ברוך הוא נותן לנו בני חי ומזון הרוויחה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו שפע גדול, שפע עצום, ולכן אומר הבני שכר, בחודש ניסן, יש לו במעמד י' ג', אומר הבני שכר, שואל הבני שכר, הרי יש דין בשולחן ערוך, בסימן תף צדיי, זה גם גמרא במסכת ביצה, אך אשר יאחל לכל נפש, כתוב בתורה, הוא לבדו יעשה לכם. דהיינו שמלאכת אוכל נפש מוטלת ביום טוב. כל מלאכת אוכל נפש מוטלת ביום טוב. לצורך אוכל נפש מוטל ביום טוב. זה גם משנה במגילה, מה בין שבת ליום טוב, משנה בערכין גם, מה ההבדל בין שבת ליום טוב, שמלאכת אוכל נפש יתיר לתורה. אך אשר יאחל לכל נפש, איפה זה כתוב? בפרשה של שביעי של פסח. שואל הבני שכר, למה הפסוק שממנו לומדים שאוכל נפש יתיר התורה, זה נאמר בפרשה של שביעי של פסח? למה זה לא כתוב בסוכות? למה זה לא כתוב בשבועות? למה זה כתוב בשבועות? אולי זה היה יותר רלוונטי, בשבועות יש לנו רק יום טוב. שם התורה תכתוב, אך אשר יאחל לכל נפש. למה התורה כתבה את זה בשביעי של פסח? אלא אומר הבני שכר, כיוון שבשביעי של פסח, הקדוש ברוך הוא, חכמנו אומרים ש קריאת ים סוף, שאחד מהדברים שהם דומים לקריאת ים סוף, זה מזונותיו של אדם, אז התורה אומרת, אך אשר יאחל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם, לרמז לנו, שביום הזה, שזה מסוגל לנס של קריאת ים סוף, בקלות הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו אך אשר יאחל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. אך אשר יאחל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. בקלות הוא יכול לעשות את זה. בקלות. רק מה? צריך אמונה ורצון להתדבק בקדוש ברוך הוא. קודם כל אמונה שהקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד, והוא עושה לנו הכל, והוא נותן לנו הכל. לכן אומרים בשם הבעל שם טוב הקדוש, שעושים מסיבה, כן? דיברנו בשיעורים שעברו, מה שכתוב בסימן תפיים ב', שהדין של הסיבה, לעשות הסיבה בארבעה כוסות, זה לא זז ממקומו. חייבים לעשות הסיבה. לא כמו הרביעה והרעה, שאמרו שבזמן הזה לא צריך לעשות הסיבה. כיוון שהם טוענים שבזמן הזה אין דרך חירות. זה רק מציק לאנשים. ואמרנו שיש עניין ללבוש בגד לבן, בליל יום טוב, כמו שכתוב במערל, מערל מפרג, שיש עניין להיות כמו כהנים גדולים. כן, שנמצאים לפני ולפנים, אומרים בשם הבעל שם טוב, מה תגיד לי, בן אדם עכשיו לובש כולו בגדי לבן, הוא עושה הסיבה, הוא לא מפחד שהיין ייפול לו על הבגדים? אומרים בשם הבעל שם טוב, לא. בלילה הקדוש הזה, ליל הסדר, שאומרים, אחד מי יודע אחד, שאומרים שהכל אחד הוא, והוא, הקדוש ברוך הוא, הוא משגיח על כל פרט בפרט בבריאה,
אם מגיע לי שיפול לי קצת יין על הבגד, על הבגד הלבן שלי, מגיע לי שיפול לי יין, זה ייפול. אם לא מגיע, לא ייפול. אני אעשה הסבה, אין בעיה. זה הקדושה של הלילה הזה, זה הקדושה שקיבלנו של האמונה של הלילה הזה, מה שקיבלנו, איזה אור גדול קיבלנו בלילה הזה. וצריך אמונה בהשם. כמו שמספרים על הגאון רבי יוסף ידיד הלוי. היה גאון עצום, רבי יוסף ידיד הלוי. הוא היה גר בבוחרים פה. כן, באזור של בוחרים. הוא היה מתפלל בבית כנסת בבא תמה. מול, איך קוראים לזה? מול תלמוד תורה יעבץ. ברחוב דוד. והוא היה עני מרוד. לא היה לו כסף. אבל היה לו חבר, שהחבר הזה היה לו קצת כסף, והיה לו קצת קשרים עם אנשים. קשורים. קשרים עם אנשים, היה לו קצת קשרים. טוב, הוא בא אליו יום אחד, ראה אותו ככה מצטער בתורה, לומד מדמיד כזה גדול, מצטער בתורה, אין לו כסף לחיות, אין לו כסף לכלום. אמר לו, תשמע, בעזרת השם יתברך, צריכים להגיע לפה לירושלים מיר הקודש, שלושה אנשים עשירים גדולים מחוץ לארץ. ושלושה אנשים עשירים הללו, אני אדבר איתם, בעזרת השם, הם ייתנו לך פרנסה גדולה. הם ישפיעו עליך כסף, תוכל לשבת וללמוד בלי צער, בלי צער, יגון והנחה, בעזרת השם תוכל ללמוד. טוב. ובאמת, הם הגיעו, השלושה עשירים האלה, לבקר בירושלים, והוא דיבר עליהם, הם אמרו לו, כן, בטח, אנחנו, מי זה התמיד החכם הזה? רבי יוסף ידיד הלוי, יש לו שארית יוסף, יש לו הרבה ספרים, חיבר המון ספרים, תמיד חכם גדול, בטח נעזור לו. והנה, עבר שבוע, שבועיים, שלושה שבועות, אומר לו, הוא לא מקבל כלום, לא מקבל לא מכתב, לא מקבל שליח, לא מקבל כלום, לא טלפון, כלום. הלך לידידו, אמר לו, תשמע, חבי ידידי, אתה אמרת לי, יש שלושה אנשים, צריכים להביא שלושה עשירים, לא קיבלתי מהם פרוטה, שחוקה לא קיבלתי מהם, מה אתה, מה חס ושלום, שיקרת עליי? אז אמר לו, לא, כנראה שלא רוצים לתרום. הוא הלך, הלך אליהם, הם עדיין היו פה בארץ, הלך אליהם, ניגש לאחד, אומר לו, תגיד לי, למה כבודו לא רוצה לתרום? כן? אז הוא אומר, אני לא רוצה לתרום לתלמידי החכמים, כל היום יושבים, מתנדנדים ככה מול הספר, לא רוצה, לא, לא זכה. שתורה מגנה ומצלה, תסתכלו מה כתוב בשו"ת יביע עומר חלק זין, שלום רב לא אוהב תורתך ואין לנו מכשול, שזבולון שמחזיק את ידי שכר, הוא ניצל מיצר הרע, מה שכתוב בגמרא בסוכה נ"ב, מה שכתוב בגמרא במסכת קידושין נמד, שבראתי תורה, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין, זה נאמר גם על המחזיק בתורה. מה שכתוב בגמרא בסוטה, שהגון מגנה מצאו למצלה, זה גם נאמר על המחזיק בתורה. מה שכתוב בגמרא בברכות דף אי, שבן אדם ילמד תורה בשביל לנצל מיצר הרע, זה גם נאמר על מי שמחזיק בתורה. לכן נאמר, שלום רב לאוהבי תורתך. מה זה שלום רב? שיהיה לו שלום. זה שמחזיק את התורה, יהיה לו שלום. שיהיה לו שלום, לא יהיה לו בעיה. אבל הוא מטומטם. לא רוצה לעזור תמיד החכמים, לא רוצה לעזור. טוב, לא רוצה לעזור. הלאה. הלך לשלישי, רואה מודעות אבל. נכנס לבית של השלישי, של השני, רואה מודעות אבל. מחפש את השלישי, את העשיר השלישי, אמרו לו, הוא נסע, הוא חזר לבית שלו. טוב, הוא חוזר לרבי יוסף ידיד הלוי, אומר לו, תשמע, שלושה עשירים הללו, שאחד, קמצן, לא רוצה לתרום, קמצן אבו כמונה, לא רוצה לתרום, אחד, אללה ירחם, הוא מת, השלישי, חזר לחוץ לארץ. אמר לו רבי יוסף ידיד הלוי, צחק ואמר, זה מה שנאמר, אל תבטחו בנדיבין, בבן אדם שאין לו תשועה. הראשון, תצא רוחו, מת, עליו השלום, נפטר לבית עולמו. השני, חזר לחוץ לארץ, ישוב לאדמתו. השלישי, עבדו אשתונותיו. מה זה עבדו אשתונותיו? לא רוצה לתרום. הרצונות שלו, חזר בו מהרצונות שלו, לא רוצה לתרום. אבל אבותיה עבד עוני, חסד סובבינו. לכן צריך אמונה. אבותיה עבד עוני, חסד סובבינו, צריך להאמין בקדוש ברוך הוא. לכן על ידי שבן אדם שמתפלל בזמן הזה, בימים הללו, תדעו לכם שהעיקר זה התפילה. נכון שבן אדם צריך לעשות השתדלות. בוודאי שבן אדם צריך לעשות השתדלות, זה מצווה לעשות השתדלות. אבל למשל, למה הדבר דומה שבן אדם עושה יותר מדי השתדלות, או יותר מדי השתדלות, אני אומר את זה לעצמי, גם אני בעצמי
חסר באמונה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותי גם להתקרב אליו יתברך. למשל, למה הדבר דומה? לבן אדם שאין לו הרבה שכל. הוא נכנס פה לדואר, פה בשוק, כן? מול הבבא תמא, יפה. נכנס פה לדואר, נכנס לדואר, רואה אנשים, חכים בתור, בא המספר 431, הוא בא, נותן כמה שקלים לפקידה, 20 שקלים, ויוצא עם מכונת תפירה. השלישי בא, יוצא עם סל בגדים. הרביעי בא, מחשב. וזה, זה, אה. תגיד לי, מה זה הדואר הזה? מה זה הצבי הזה? מה זה הצבי האדום הזה? מה זה הדבר הזה? שתפח שמו. יש כנראה, יש כל איזה צלב האדום, יש כנראה גם צבי האדום, יש גם מגן דוד אדום. מה זה הצבי? מה זה הצבי הזה? מה זה רצק הצבי? מה זה הדבר הזה? תבח שמולד. טוב, גמור, הוא לקח פתק, חיכה בתור. הוא מחכה בתור, מחכה בתור, מגיע התור שלו, 981. לגשת לעמדה 3. מגיע לפקידה, מוציא לה 100 שקל. אני רוצה מחשב, מחשב נייד, 100 שקל. מסתכלת עליו, תגיד לי, אתה משוגע? מה זה, מה אתה? מחשב עולה 2,000 שקל, מה 100 שקל? אומר, אחרי אני רואה פה אנשים, משלמים 30 שקל, לא 100 שקל, משלמים 30 שקל, יוצאים עם מחשב. ראיתי טעו, לוי, שילם 50 שקל, יצא עם חולת תפילה. מה זה הדבר הזה? הוא צועק, צועק, עד שבא איזה מישהו מהצד, אומר לו, תשמע, אדוני, חביבי, כל מה שהם משלמים, 30 שקל, 20 שקל, זה לא משלמים על המוסר, הם משלמים על השליחות, על השכר תלחה, שלקחו את זה מהמפעל, מתל אביב, מראשון לציון, מבאר שבע, לקחו את זה, הביאו את זה לפה, לחברת שליחויות, לחברת הדואר, משלמים את זה. על העברה של החבילה, משם לפה, משלמים. אבל בן אדם שלא קנה את החבילה לפני כן, דרך הטלפון או דרך המחשב, הוא לא יכול עכשיו לשלם בדואר. הוא לא יכול לעשות את זה. הוא לא יכול לבוא לעשות את זה. הקדוש ברוך הוא משפיע לנו ביום שביעי של פסח. קשה זיבוגו של אדם, קשה מזונותיו של אדם. הקדוש ברוך הוא משפיע לנו שפע גדול, אנחנו יכולים להתפלל אליו יתברך, לקנות, לקנות את זה. לקנות, שאחרי זה שאנחנו נגיע לעשות את ההשתדלות, זה יהיה צ'יק צ'ק. שלא נגיע לקדוש ברוך הוא, נגיד לו, תשמע, אנחנו רוצים לקנות עם ההשתדלות. כמו אותו טיפה שרצה לקנות בדואר מחשב ב-100 שקל. שהוא חושב שככה כולם קונים. ככה כולם עושים. הפתק של הדואר זה רק השתדלות. אנחנו לא משלמים עם שכר תלחה. אנחנו לא משלמים על המוצר עצמו עם שליחות, עם חברת שליחות. אנחנו משלמים על המוצר עצמו עם התפילה. מה שאחרי זה מגיע עם חברת שליחות זה רק ההשתדלות. רק ההשתדלות זה. זה מה שאנחנו צריכים לעשות ביום הזה. זה ההתלהבות, מה שצריך לעשות. אומר בספר בית אהרון מקרלין, שהילולה שלו זה בשבת. ובאלון מקרלין, שבשינת הים יש הכל, מה שעתיד להיות, משהו, כל הגאולות, כל העניינים שאדם צריך. והוא כותב שאם יאמר האדם שירת הים בכל ליבו ובמסירות נפש, וכל אחד לפי מה שהוא יתוקן כל ענייניו, ככה זה הלשון שלו, יתוקן כל ענייניו בגוף ובנפש. יתוקן כל ענייניו בגוף ובנפש. כל ענייניו בגוף ובנפש. ולכן מקשים בשם דברי חיים, אנחנו אומרים באמצע שירת הים, מכמוך באלים אדוני, מכמוך נהדר בקודש, נורתי אלא אותו ספלה. לכאורה, מה נכנס פה הפסוק הזה? מכמוך באלים אדוני, מכמוך נהדר בקודש, נורתי אלא אותו ספלה. הרי בהתחלה אנחנו אומרים, צללוקה עופרת במים אדירים. אחרי זה אנחנו אומרים, אחרי מכמוך, נטית ימינך תבלעמו ארץ. אנחנו, בתוך המכות שאנחנו אומרים, שהמצרים לקו, מה אנחנו מזכירים את הפסוק הזה מחמוך בעלים השם? אלא מסבירים שעם ישראל בתוך שירת הים שאמרו ברוח הקודש, כמו שכתוב במדרש, שכולם שרו מעצמם ברוח הקודש, מרוב האהבה והתשוקה להקדוש ברוך הוא, מרוב ההתלהבות, פלט הלשון שלהם לספר בשבחם של הקדוש ברוך הוא. כמו שמספרים סיפור על בעל שם טוב הקדוש, שפעם אחת הבעל שם טוב
שלח את אחד מגדולי החסידים שלו, אמר לו, תשמע, תלך לעיירה פלונית, יש שם איזה יהודי אחד שקוראים לו ברל, תמסור לו דרישת שלום ממני. בכוונתו של הבעל שם טוב, שהיהודי השליח הזה ישמע משהו מלברל, מי זה לברל? זה לבדוב בר ממזריץ', המגיד ממזריץ'. והמגיד ממזריץ' היה מלמד דל הדכה, כן? היה מלמד תינוקות. גם הפרים מגדים היה מלמד תינוקות. רבי יעקב מוצפי, שהיה בירושלים, שהיה רעבד של העדה החרדית הספרדית, אחרי שהוא היה כמה שנים רעבד והיה חשוב, אמר, עכשיו הגיע הזמן שלי ללמד תינוקות. למה? כי ללמד תינוקות זה הכי מסוכן. צריך להיות קדוש וצדיק ומידות טובות בשביל ללמד תינוקות. כמו שאומרים בשם הרבי ישראל מסלנט, אומרים שהזגג דורך על זכוכיות. הנגר הוא דורך על חתיכות של העצים. והמלמד השם ישמור דורך על נשמות. לכן צריך לדעת מי מלמד. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו. כן? כי אם אין גדיים, כן? אם אין תיישים, אין גדיים. אם אין את ה... אז הוא הגיע למגיד ממזריץ', הוא שומע את המגיד ממזריץ', מלמד את הילדים תהילים. והוא, באמצע שלמדו שם תהילים, זה היה פרק קוף ג', זה פרק שאומרים אותו בערבית, בראש חודש, ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי, גדלת מאוד, עוד ועדה לבשת. באמצע שהקדוש ברוך שם, דוד המלך מספר את כל העניינים, שהקדוש ברוך הוא, יעני שמח לבב אנוש, לוויתן זה יצאת לשחק בו, פתאום הוא אומר, מה רבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית. שאל המגיד ממזריץ', יכולה, מה הקשר פה המקום הזה? מה זה קשור מה רבו מעשיך השם? אלא שדוד המלך מרוב הדבקות והשתוקקות לקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא ברא כל כך מקומות, ולוויתן זה יצאת לשחק בו, ופעולתו יצא עד הערב, וכולי וכולי, מרוב ההתלהבות, אמר מה רבו מעשיך השם. גם אותו דבר. נטית ימינך, תבלעם הארץ, סללו כעופרת במים אדירים, פתאום מבזרוב התלהבות, מי חמוך באלים אדוני, מי חמוך נהדר בקודש, נולדתי לא תוספי, ובאמת, אנשי כנסת הגדולה תקנו לנו להגיד, ובאמת באמונה כל זאת, אנחנו אומרים, יחד כולם עודו וימליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. שואל אבו דרן בתפילה, לכאורה, אנשי כנסת הגדולה לא מצאו פסוק אחר שהוא מדבר לנו על שירת הים. רק מצאו את הפסוק הזה, אדוני ימלוך לעולם ועד. לא מצאו פסוק אחר. הרי מה כתוב שם? מלכותך ראו בניך על הים. יחד כולם עודו במליכו ואמרו. אולי היה אומר על זה שיר משה. אולי היה אומר, אני יודע, תפול עליהם אם אתה מפחד. לא מצאו פסוק אחר. והשם ימלוך לעולם ועד. איפה כתוב בשם ימלוך לעולם ועד? העניין של קריאת ים סוף. לכאורה לא כתוב. מסבירים ביור עצום. אבו דלם מתרץ תירוץ אחר, אני לא זוכר מה מתרץ, אבל מסבירים ביור. ככה בספרי החסידות מסבירים. שהרי כתוב בגמרא, כתוב במחילתא, כתוב במחילתא שמאשרתה שפחה על הים, לא זכה לראות יחזקאל בן בוזי, אפילו כתוב במדרש, המדרש אומר, בשמות רבה, פרשה חף ג' שאפילו הסוסים ראו את התגלות השכינה. וכתוב שם במדרש שהמצרים נדבקו על הסוסים, והסוסים היו דוהרים לתוך הים, והמצרים אומרים לסוס, אלו, נותנים מכות לסוס. ואז הסוסים דיברו עם המצרים, ואמרו למצרים, סוס ברוחבו רמה בים, אומר המדרש, אל תקריא רמה בים, אלא ראו מה בים. תראו מה בים. התגלו את השכינה בים. יש גילוי שכינה בים. ראו מה בים. והמצרים נותנים מכות וראו מה בים. התגלו את השכינה עצומה. עם ישראל רצו כל זה להישאר עם התגלות השכינה הזאת. הם רצו שהשכינה הזאת לא תסור מהם. הם רצו שהשכינה הזאת תישאר אצלם. מה הם אמרו? אדוני ימלוך לעולם ועד. הם התפללו שלא תסתלק מהם השכינה העצומה של קריאת ים סוף. מה שנעתה שפחה על הים, הגילוי העצום הזה, לא רצו שזה ייפסק מהם.
זה מה שגם כתוב אצל משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא נתגלה אליו בסנה, כתוב אסור לנו בהירה את המראה הגדול הזה. הפשט הפשוט שהוא רצה לצאת, כן? אסור לנו לצאת, אבל אסור זה גם מלשון לאסור, מלשון אסיר, אסיר בכלא, מלשון אסרוחת בעבותים את קרנות המזבח, מלשון אסור. הוא אמר הקדוש ברוך הוא לבונו של עולם, אני רוצה להיות אסור בזה, להיות שזה יישאר אצלי. משה רבנו זכה להתגלות של השכינה, להתגלות עצומה של הקדוש ברוך הוא, אסור לה בהירה את המראה, שגם אחרי זה זה יישאר אצלי. הגמרא במסכת ברכות דף סמך ב' אומרת, אמר רב נחמן, אמר רב אבא רבוע, בן אדם שנכנס לבית הכנסת להתפלל, מותר לעשות כפרנדיה, מותר לעשות לעבור מפתח לפתח, בן אדם שנכנס להתפלל, בן אדם שלא נכנס להתפלל, אסור. זה גמרא בברכות סמך ב', נפסק להלכה בשולחן ערוך בסימן קנ"א, אומר המגן אברהם, מצווה לעשות כפרנדיה. למה? למה מצווה לעשות כפרנדיה? כדי שיכנס בפתח זה ויצא בפתח אחר, שלא תהיה היציאה שלו כמו הביאה שלו. רק הוא יכנס לבית הכנסת, הוא ייקח מעצמו קדושה, והוא לא יצא מאותו פתח, אלא יוצא מפתח אחר. ולכן אומר רבנו יוסף חיים, מה שכתוב בגמרא במסכת תענית, במסכת במגילה, סליחה, דף ט"ז, תעלה בהתנס הגידה לי. דהיינו שועל, שהוא מגיע להיות מלך, תשתחווה לו. שואלים המפרשים, למה הגמרא נקטה דווקא שועל? מה, הגמרא לא יכלה לקחת שפן, הגמרא לא לקחת כלב, למה שועל? חמור, למה שועל? הוא אומר שכולם מגיעים למלכות, חמור מגיע למלכות, כל החיות האחרות שמגיעות למלכות, הם מגיעים להיות מלכים, אבל הם דואגים לעצמם באותו רגע. אני עכשיו מלך, אני עכשיו, יש לי שפחות, יש לי עבדים, יש לי משרתים, אני על הסוס! איזה יופי, אתה על הסוס! איזה יופי, אתה הסוס המלך, אתה על הסוס! איזה יופי! אבל הם לא עושים משהו לעתיד לבוא. הם לא עושים כלום עם זה. השועל הוא פיקח שבחיות, מה השועל עושה? הוא עכשיו מלך, הוא דואג לעצמו... מחביא לעצמו סיגרים, לוקח בקבוקים, עושה עניינים, מחביא לעצמו. אם השועל הוא מלך, אפילו שהוא ילד ממלכותו, תשתחווה לו. תשתחווה לו, למה? כי השועל, גם שהוא נמצא במלכותו, אפילו שהוא יודע שהוא ילד ממלכותו, הוא לוקח לעצמו, דוחף לעצמו, עניינים. עכשיו ביום שביעי של פסח, מוריי ורבותיי, זה היום האחרון של חג הפסח. אנחנו צריכים להיות כמו השועל הזה. מה זה כמו השועל הזה? להיות כמו השועל, לקחת לעצמנו, לקחת פה, לקחת שם, לקחת זה, שאפילו שאחרי שאנחנו נרד מהמלכות שלנו, נרד מהבן חורים שלנו, יהיה לנו משהו בכיס. כמו שמספרים על בית אהרון מקרלין, שהזכרנו, שפעם אחת הוא ראה, פגש איזה חבר שלו, איזה חסיד, שאל את הרבה, רבה, איך עבר עליך הפסח? הוא אומר, עבר עליי הפסח? ככה אומרים, ככה יהודי אומר, איך עבר עליי הפסח? צריך להגיד איך הפסח נכנס לי בעצמות, איך הפסח חדר אצלי, ככה צריך להגיד. אדוני ימלוך לעולם ועד. זה מה שביקשו עם ישראל בים, שמה שלעתה שפחה על הים, אמרות אלוקים יישארו אצלנו כל הזמן. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו בעזרת השם, שהמראות הגדולים הללו יישארו אצלנו, וכשם שהקדוש ברוך הוא קרא בבקע את ים סוף, ככה הקדוש ברוך הוא יקרא מעלינו את המים, כי באו מים עד נפש, ויקרא מעלינו את כל התאוות. ברוך אדוני לעולם, אמן.